עונשין מדויק, מצוין, כזה שפוגש את הרשת. עם כדור לבן עובר, צריכה לבוא מסירת רוחב טובה, והנה זה ברשת! ערן זהבי נמצא במקום הנכון, לא הצליח בנגיעה אחת להשיג את השער, אבל היה לו את כל הזמן שבעולם. את השלישי כדי להיות הרבה יותר רגוע. והנה זה מגיע! פיו, יש לו 3. ערן זהבי נוגח פנימה בדקה 72. רענן נספר לנו מה קורה שם לקראת החילופים. בינתיים עוד כדור לאמצע, וזה שער! ערן זהבי, 1-0 מכבי תל אביב, דקה 52, פעם ראשונה מסירה למילסון, הרביעי בדרך, זהבי! מה שמכבי... אין מה להפסיד, פעמיים הוא יצא כשידו על העליונה. זהבי, גבירותיי ורבותיי, הפנומן הזה כובש שער מספר 149 בכדורגל הישראלי ב-250 הופעות. קניקובסקי, סבורית, ויש לנו שער שוויון. הרמה טובה מאוד של קניקובסקי, ההחלטה של סבורית למרכז את הכדור ולא לנסות לנגוח בעצמו, כמובן הסיומת הכלילה הזאת של זהבי. זהבי, והנה השער 400. ערן זהבי בבדידות מזהירה. ככה בועטים פנדל. 2-1 מכבי תל אביב. לפני 3 דקות מכבי נתניה יכלה לעוד פה. אושר דוידה עושה מהלכים יפים מאוד עבור מכבי תל אביב, והוא מבשל עכשיו כמו גדול לחלוץ הכי גדול, ערן זהבי, את ה-1-0. מכבי תל אביב עולה ליתרון, מספר 7, לא מאכזב אף פעם, הוא לא מאכזב גם הערב. אם נתנו לי את השער הזה או לא. גם רביבו שם. זהבי, פנימה! מה אתה אומר? ניתן לו את השער, אורי? שער ששווה 2. הנה זהבי! והנה הבצורת הסתיימה! ערן זהבי חוזר להפקיע במאני טיים בדרבי כמו שהוא יודע. זובס שוער מצוין בפנדלים. בואו נראה את זהבי מפקיע 4-2, ערן זהבי חוזר ובגדול. פנדל מושלם של זהבי בא לקבל, הכדור אליו, מפה הוא יכול גם לבעוט, זהבי עושה את זה וכובש! הנה הוא במלוא גדולתו. ערן זהבי לוקח את מכבי תל אביב כנראה לרבע הגמר. 1.5 דקות אחרי שנכנס. והנה שוב זהבי עם הכדור, מחפש את השער ומוצא אותו שוב. זהו, סופית, הוא חזר. עכשיו הוא גם חוגג. 3-1 למכבי תל אביב. זה כבר ניצחון שחתום עליו איש אחד שהקהל... 7 יעביר כדור, מעביר אותו טוב, הנה 1-0, ערן זהבי, 7 בדקה העשירית. והנה הילד, ערן זהבי חוגג. החזיר קצת מהצבע ללחיים. 1-0 הפועל חיפה, ערן זהבי, יש לחץ, יש בעיטה ושוויון! רובי קין נושם, 1-1 בבלומפילד. דקה האחרונה, פרץ, זהבי, וזה ברשת! ערן זהבי, עם השני שלו, עם המהפך, בדקה האחרונה.
זהבי, בפנים. זהבי, מכבי תל אביב, בדרך לחצי הגמר. הווינר נכנס, הווינר מנצח. 2-1 מכבי תל אביב בדקה ה-95. מצד המגביה את הכדור החופשי שמדלג מעל כולם, וזה יהיה 1-0 של מי אם לא הוא, האיש שמגיע למשחקים הגדולים תמיד. ערן זהבי 1, מכבי חיפה 0. עוד רגע אמת בקריירה המפוארת של מספר 7 בצהוב. זהבי מול כיוף. 1-0 מכבי תל אביב. ערן זהבי עומד בזה ברגע האמת ומכניע את כיוף. ומכבי תל אביב, שהייתה הרבה פחות טובה, היא זו שעולה ראשונה על לוח התוצאות. הוא נהדר. דוד עם הרוחב. ומכבי תל אביב עולה ל-1-0. ומי אם לא ערן זהבי במקום הנכון? לא יודע אם זה נעדף על זהבי או על זה שמאחוריו. לא, זה על זהבי. טובה לדוידה. דוידה עם המהירות שלו, איזה מהירות. וכדור הרוחב, והנה השלישי. יופי של התקפה, יופי של בישול, פעם שנייה של דוידה מצד...